12:36 רדיו תל אביב 102, הבאתי לכאן את חגית ויינר כדי לשוחח עם ישראל אשתיר. שלום לך. שלום. סגנית, בסדר? סגנית נשיא איגוד לשכות המסחר ונשיאת קבוצת שתיר, את בעלת עסק לתערוכות וכנסים, אבל נכון. יש לך פה את השני כובעים האלה. בוא נדבר על הכובע של סגנית נשיא איגוד לשכות המסחר באופן קצת יותר כללי, מעבר לעסק הפרטי שלך. עדיין בעלי העסקים לא ראו שקל, או שאני מגזים? אז בוא נעשה איזשהו סדר, כי אתה יודע, ההצהרות שיוצאות לעיתונות זה סיפור אחד, ומה שקורה בפועל זה סיפור אחר. כן, אנחנו זה... שוחחנו בפעם האחרונה, לדעתי זה היה בעשירי לדצמבר, אנחנו היום ב-31 לדצמבר סוף שנה. בינתיים, הכל כאן הולך בשיטת פליק פלאק. היו אמורים להגיש את חודש נובמבר בשביל לקבל לפי ה... נוסחה שקבעו את, את, את הפיצויים על נובמבר, כל העסקים. מה עם אוקטובר? אוקטובר הם נתנו 60% על חשבון. אני לא יודעת אם לכולם, אבל אני יודעת שחלק קיבלו 60% על חשבון. אתה יודע מתי יקבלו את היתרה? בערך יש סיכוי בעוד 150 יום. עכשיו אתה תספר לי... 150 יום זה... וואו, זה מה, 4.5 חודשים? משהו כזה. עכשיו, אתה תספר לי איך איש עסקים שהבעיה שלו היום היא תזרים מזומנים, יכול להמשיך להפעיל עסק עם תשלום בעוד 150 יום. תסביר לי. אז אני רוצה לשאול, אני קוראת היום שהכנסת הולכת לדון ולאשר להוריד סטרוק עוד איזה 200 מיליון שקל על... כל מיני דברים שאין לי מושג מי צריך אותם אבל בכלל. אבל השנייה, רגע, ישראל אשתיר, אני רוצה לדבר איתך שנייה על העניין הזה. בוא נשים רגע, המדינה אומרת שכל הדיבורים האלה על הכסף של סטרוק, הוא לא קשור למה שהם צריכים, זה לא יעזור ולא יגרע. בסדר. נשאיר את זה רגע בצד. מה אומרים האנשים שאת מדברת איתם, או שמדברים איתם אחרים מלשכת המסחר, לשכות איגוד לשכות המסחר? הם לא אומרים, אין להם... הם לא אומרים. זאת אומרת, אתם יושבים ושותקים ואומרים לך, ישראל, עזבי אותנו בשקט עכשיו? לא, הם לא אומרים, הם לא אומרים. אין להם כסף. תסביר לי למה אנחנו היום ב-31 בדצמבר, ואף אחד עוד לא יודע איזה מצווה יהיה לנובמבר ודצמבר, יהיה לכל חודש בנפרד, יהיה ביחד. זאת אומרת, מאה שדיברנו... מה יהיה לי מחר בבוקר עם העובדים? יהיה להם חלט? לא יהיה להם חלט? מאז שדיברנו בעשרה בדצמבר, משהו השתנה חוץ מאותם 60% ששולמו על אוקטובר? כן, השתנה לרעה. השתנה לרעה. כי הם רוצים עכשיו לחבר את, את נובמבר עם דצמבר. שזה אומר מה? שזה אומר מה בעצם? מה זאת אומרת לחבר את נובמבר עם דצמבר? שאתה תגיש דוח על ירידה במחזורים על נובמבר-דצמבר. עכשיו, תאר לעצמך שנובמבר המחזור שלך ירד ב-90%, כן. ובדצמבר הוא ירד רק ב-45%. אז כמובן שאתה תקבל הרבה פחות ממה שהיית מקבל אם מחברים את שני החודשים, מאשר אם אתה מקבל על כל חודש בנפרד. הכל תרגילים בשביל לא לשלם. טריק יפה. הכל תרגילים בשביל לשלם פחות. הכל כל כך אחרת מאשר בקורונה. בקורונה זה עבד כל כך טוב. זה באמת עזר לעסקים לשרוד. פה הם פשוט, זה איזושהי ממשלה עם אג'נדה שלא לא ברורה, בטח לא בשבילנו. זה, הבתי מלון לא מעניין אותם, והמסעדות לא מעניין אותם, וה... מדריכי טיולים לא מעניין אותם, וחברות נסיעות לא מעניין אותם, וכנסים לא מעניין אותם, ותערוכות לא מעניין אותם. אז בוא נגיד, את גם... ותערוכות לא מעניין אותם. את בעלת... לא יודעת מה מעניין אותם. ישראל אשתיר, את בעלת עסק גם לתערוכות וכנסים. שממה? שממה. שממה. איך אפשר לעשות? תסביר לי. תערוכה בטח אי אפשר לעשות, כי תערוכה זה משהו בינלאומי שבאים מכל העולם וגם מציגים מכל העולם, אז זה בלתי אפשרי כי המדינה סגורה כרגע. וגם אם אתה היית צריך לנסוע למדינה שיש בה מלחמה, בחוץ זה נראה הרבה יותר גרוע. הם לא יודעים שאנחנו ככה מסתובבים אתמול בשמש בתל אביב בים, זה לא... אז בחוץ זה נראה, אז לא באים הנה, וכנסים... תגיד לי, למי יש מצב רוח? לא, אין. כולם... אני יודע גם...
אני יודע גם היום על הסילבסטר, אנשים אין להם חשק היום הזה. מי יש לו מצב רוח? למי יש רצון לחגוג בכלל? למי יש חשק בכלל? אנשים כל בוקר אתה קם ורק הוא לא רוצה לראות את הכותרת הותר לפרסום. מי יכול בכלל? את מי זה מעניין בכלל? אנחנו לא רוצים, אף אחד לא בא לו לראות מופעים, ואף אחד לא בא לו לעשות מסיבות, ואף אחד לא בא לו, לא, פשוט אבל תגידי דבר אחד, ישראל אשתיר, את סגנית נשיא איגוד לשכות המסחר, ואת בעצמך יש לך עסק של אירועים וכנסים. את מרגיש, אני לא נמצא בתחומים האלה, אני הייתי מרגיש מאוד לא נעים אם הייתי בא לבקש כסף ואומרים לי, תשמע, תשתוק, חיילים פה נלחמים, חללים, אנחנו במלחמה, סתם תפה, אתה והצרות הקטנות שלך, חכה שהעסק ייגמר, את מרגישה, יש לך את התחושות האלה? או שנותנים לך להרגיש את זה? לא. אני אגיד לך מה לי מאוד מפריע. מפריע שכשיושבים בשבוע שעבר בישיבה עם גפני של ועדת כספים, ויושב שם איש מילואים שמשרת כבר 60 או 70 או 80 יום בעזה, ויש לו עסק עצמאי, והוא לא קיבל אגורה, נכון. ואשתו לא יכולה לקנות סימילק לתינוקת, זה מטריד הרבה, זה בכלל, אי אפשר בכלל לעבור על זה לפני זמן. היה נאום חזק מאוד שלו שם, הוא השאיר אותם באמת עם תשובות. אז זה הכי גרוע שיכול להיות, אבל גם עסקים אחרים, תקשיב, עסקים אחרים, יש להם עובדים שגם נמצאים במילואים, אם העסק לא יוכל לשלם מסורת שהבן אדם חוזר מהמילואים, אז מה הוא יעשה? את מסתכלת על השנה החדשה שמתחילה, השנה האזרחית החדשה שמתחילה מחר, ואנחנו מדברים על שנה שכולה הולכת להיות קשה לכולנו, או כולה הולכת להיות קשה לכולנו מכמה טעמים. אחד, אנחנו לא יודעים עד מתי תימשך המלחמה. ראש הממשלה נתניהו אמר אתמול, אנחנו לא יודעים איך המדינה הולכת לעזור לעסקים ולמילואים מיקים לחודשים, לינואר, פברואר, או עד מתי שהמלחמה הזאת תימשך, כי אין שום מתווה שאנחנו שמענו או יודעים עליו. ושלוש, הדבר היחיד שאנחנו שומעים, ועל שלא יגידו לי שהכספים שנותנים לסטרוק, אין להם קשר עם כספים אחרים, כי בסוף הכסף בא כולו מאותו מקור. אז אם אין כסף וחושבים לעלות מיסים, אז אני מודיעה לך, שזה בכלל שערוריה, מכיוון שבכלל זה יהיה אסון, אם בשנה כזו קשה עוד יעלו מיסים, והסימפטום של העניין הזה, שבסופו של דבר, העלת מיסים, לא תוריד את ההכנסות המדינה, מכיוון שהיא תעת את הצמיחה במשק. נתניהו אמר לפני כמה ימים שלהעלות מיסים זאת טעות, תהיה טעות גדולה מאוד. ברור. פעולה של העלאת מיסים היא פעולה שמעיטה את הצמיחה. היא מעיטה את ההיקף של הפעילות העסקית. זה שטות ממדרגה ראשונה. יש דברים אחרים שאפשר לעשות בשביל להכניס לאוצר המדינה כסף. תסביר לי למה מי שיגריל בפייס לא משלם, יש לו פטור ממה. אין לי באמת מושג מה לענות לך, אני רק יכול לצטט את נתניהו. למה בן אדם שעובד קשה לפרנסתו משלם מס הכנסה? אז אני יכול רק לצטט את נתניהו מיום שני. מי שיביא את הפייס לא משלם כלום. אני יכול לספר לך, ישראל אשתי, רק את מה שאמר ראש הממשלה נתניהו ביום שני בישיבת עשיית הליכוד. הוא אמר להעלות מיסים תהיה טעות גדולה מאוד. אני לא יודע אם נוכל להפחית את שיעורי המס, אבל להעלות תהיה טעות גדולה מאוד. ועוד הוא אמר, יש לי איזושהי תפיסה לגבי מה אנחנו צריכים לעשות ב-2024. תראי, בטוח שמנסים לעשות משהו, אבל בתכלס צריך את הכסף עכשיו, אתמול, שלשום. נכון. ותמיד יש את הפער הזה בין ההבטחות לבין מה שעושים, הרי זה גופים מגושמים. נכון. ויש את האזרחים שנחנקים, ואותו בחור שדיבר שבוע שעבר, לא יודע באיזה ועדה זאת הייתה, ועדת הכספים. הייתה ועדת הכספים של גפני. זה היה פשוט, הוא דיבר שם באמת, זה היה מדם ליבו. זה היה די מדהים. השאלה באמת, אם בתוך כל הסלט שבו אנחנו נמצאים, עם החטופים והחללים, לא עלינו, כבר עברנו מזמן את ה-500 חללים מאז השבעה באוקטובר, האם בתוך כל זה, את חושבת שאפשר יהיה להוציא משהו ולתת לאלה שמגיע להם כבר מזמן? אבל אין ברירה.
אני חושבת שמשהו לא מנוהל נכון מלמעלה. זה לא סתם, הלו, תראה, כשאתה יש לך עסק של עסק פרטי, אתה מנהל איזשהו תקציב. אתה מנהל תקציב, אתה רואה מה הרווח והפסד שלך, מתכנן אותו, מה תזרים שלך, מה... לא יכול להיות שמדינת ישראל לא תעשה דבר כזה, וכל הזמן תעשה שליפות מן המותן. תסביר לי למה זה עבד טוב בקורונה. תסביר לי. קודם כל, אז זה אירועים אחרים לגמרי. דרך אגב, בקורונה זה היה מכה של כל העולם. יכולנו גם ללמוד מאחרים, ואחרים למדו מאיתנו ולשתף מידע. פה... זה רק שלנו, זה רק שלנו הסיפור הזה, והוא סיפור כל כך תראי. הקורונה הכניסה את כל העולם לסוג של הלם. פה, תשמעי, השבעה באוקטובר זה משהו שהרבה יותר עוצמתי מהקורונה, הוא הרבה יותר טראומה, הרבה יותר גדולה, ולאורך זמן, זאת אומרת, בקורונה יכולת לשמוע כל מיני מומחים ברחבי העולם שאומרים לך, תשמע, המצאנו את החיסון הזה, פיתחנו את החיסון ההוא, תיקחו את הזריקה לשם, פה אתה לא יודע כלום באמת, המלחמה נמשכת, אומרים לך חודשים, ותשמעי, גם אלה במשרדים של משרדי הממשלה, גם הם ישראלים, גם הם בשוק מוחלט, גם מבחינתם זה... אבל חייבים לעשות משהו. זה ברור. חייבים לעשות משהו, וחייבים להחליט איך עושים משהו, וחייבים להחליט איך מחלקים את המשאבים. את מביאה הצעות, איגוד לשכות המסחר מביא להם הצעות אופרטיביות איך להתנהל? ואין ספק שצריך לעזור לעסקים, ובטח שצריך לעזור לחיילים, ובטח שצריך לעזור לחייל פצוע שקטו לו את הרגל והבית שלו לא נגיש וצריך לעשות לו את הבית נגיש. זאת אומרת, בהחלט צריך לעשות הרבה פעולות. הגשתם, נכון שזה מסובך. אני רוצה לשאול אותך, ישראלה, אני רוצה לשאול אותך, בתור בחירה באיגוד לשכות המסחר, אתם מגישים הצעות אופרטיביות מה לעשות, איך לעשות, מציעים למשרד הכלכלה, למשרד האוצר, ונזרקים מהמדרגות? יש לנו כלכלנית שקוראים לה גם ישראלה, שהיא בהחלט מגישה הצעות, ואנחנו בדיוק הבוקר אני דיברתי איתה, ואנחנו מכינים עכשיו עוד איזושהי הצעה בשביל לראות איך אנחנו מטפלים בינואר-פברואר. אנחנו מחכים מחר להחלטה. עכשיו יעקל, אתם כבר הולכים על ינואר-פברואר, כאילו, וואי, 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 זה הולך ומצטבר. אנחנו מחכים עכשיו להחלטה. מחכים מחר להחלטה לגבי נובמבר-דצמבר, אם מחברים אותם או לא מחברים אותם. אנחנו מחכים מחר להחלטה, יש מחר ישיבה נוספת של ועדת כספים, אם החלט ממשיך או לא ממשיך. זה הכל נעשה בשלוף מעכשיו לעכשיו באיחור, זה נעשה רטרואקטיבית, אתה מבין? כן, ועוד אוקיי. זאת אומרת, אנחנו, אף אחד לא יודע מראש איך לתכנית את צעדיו, כי כל מה שקורה זה נעשה רטרואקטיבית, שזה אסון. אי אפשר לחיות בחוסר ודאות, אף אחד לא יכול לחיות בחוסר ודאות. לא בחוסר ודאות אישית ולא בחוסר ודאות עסקית. מה שאני יכול להגיד לך, ישראל אשתיר, סגנית נשיא איגוד לשכות המסחר, אתם באמת עושים את מה שצריך עם להגיש הצעות ועוד הצעה ועוד פגישה ועוד ועדה, באמת אין דרך אחרת חוץ מלהפעיל את הלחץ הזה, ואני מאוד מקווה שבאמת גם הלחץ שלכם וגם הלחץ של גופים אחרים ישפיע, כי זה באמת כבר נהיה בלתי אפשרי, והעדות של אותו מילואימניק בשבוע שעבר היא רק באמת פסיק קטן מכל המילואימניקים ובכלל האזרחים הישראלים שסובלים כלכלית ועוד יסבלו. ישראל אשתיר, סגנית נשיא איגוד לשכות המסחר ובעלת עסק, קבוצת שתיר, בעלת עסק לכנסים ולאירועים, שיהיה לך שבוע הכי שקט והכי בריא שאפשר. אמן, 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 ושהשנה החדשה אולי תביא לנו קצת... קצת עדנה אחרי כל מה שעברנו מאז באוקטובר. לא יהיה יותר גרוע, לא יהיה יותר גרוע. אני מבטיח לך שיותר גרוע ממה שקיבלנו בשבעה באוקטובר. לא נקבל, אבל בואו. לא יכול להיות, לא יכול להיות. ישראלה, תודה רבה לך ואנחנו נדבר עוד הרבה. תודה לך, ביי.